מפוצץ מהמפוצץ הרגיל. אז כולם יגידו לחברים, כולם יבואו, כולם יביאו את האבא והאח והכל. מאוד חשוב שזה אנחנו עושים באמת תחיית המתים. כי שנים, אגבי שנים עשינו את זה, זה פעם 93 של הכנס, לפני שנולדתם ממש, אז אולי לפני שההורים התחתנו מן הסתם, אז תבואו ולעשות תחיית המתים. ב', וזה אנחנו צריכים אתכם מאוד מאוד גם כן. אז יש משנה במסכת יומא, שכתוב שהרואה כהן גדול, כשהוא קורא בתורה ביום הכיפורים, אינו רואה פר ושעיר הנשרפים. באותו זמן, גם הכהן גדול הוא קורא בתורה, באותו זמן יש עבודת יום הכיפורים לשרוף את הפר והשעיר. וכתוב שאתה לא יכול להיות בשני מקומות בבת אחד, אז אתה צריך להחליט איפה אתה. אתה רואה, שומע את קריאת התורה, או אתה רואה את העבודה. אז אני אוהב לשאול שאלות לגדולי ישראל. אז שאלתי הרבה גדולי ישראל, לו הייתם שם ביום הכיפורים, והיה לכם את הברירה או לשמוע את הכהן גדול לשמוע, לקרוא בתורה, או לראות את השריפה של הפר והשעיר, איפה הייתם? אז זה בדיוק שאלות שרב אבינר לא אוהב, כי הוא אומר, מה אכפת לך מה אני אעשה אישי, אבל אכפת לי מאוד מה שהוא עושה אישי, וגם הוא תמיד מצטט מגולדה מאיר, שבזמן של יום הכיפורים, איך הרגשת? והיא אמרה, איך שהרגשתי זה לא הביזנס שלך, לא העסק שלך. בכל מקרה שאלתי אותו, והוא אמר, כל אחד כפי עניינו, זה לא מחלוקת, זה שני דרכים בעבודת השם, הוא לא אמר. אז שאלתי רב נבנצל, ורב נבנצל אמר, הייתי באיזה מקום, סתם מן הסתם, אז איפה שהייתי באותו רגע, זה המקום שהייתי. גם שאלתי הרב פנחס אברהם מיירס, הוא האב בית דין של ההאג, והוא אמר, מן הסתם, כשבית המקדש יבנה, המשיח יהיה שם, אז נשאל את המשיח, מה לעשות? ושאלתי את הרב אליהו שלזינגר, הרב של גילו, והוא אמר, מן הסתם, כשבית המקדש יהיה שם, אז זה יהיה, וכל גדולי ישראל יהיו שם, אז אני אשאל אחד מגדולי ישראל. ושאלתי הרב יצחק אהרון גולדברגר, הוא אחד מהדיינים של חסידי פאפה בבורו פארק, והוא אמר, אני הייתי הולך לשמוע את כהן גדול לקרוא בתורה. הוא אמר, קודם כל זה שומע כעונה, ואתה שומע אותו מה הוא אומר, אז זה מאוד חשוב להיות שם. וגם שאלתי הרב מרדכי הס, רם בהר המור, וגם הרב של נווה, והוא אמר לי, גם כן הוא היה הולך לשמוע את קריאת התורה של הכהן גדול, כלומר, זה גם לימוד תורה. משום שקריאת התורה זה תלמוד תורה, אז אני הייתי הולך לשם. ויש סיפור מפורסם על אבני נזר, כשהוא אמר, בהתחלה, אני לא הבנתי את השאלה, מה לבחור? יש עבודת יום הכיפורים ויש קריאת התורה. בטח הייתי הולך לעבודת יום הכיפורים. הוא אמר, עד ששמעתי את הדברי חיים מצאנץ קורא בתורה, אז הבנתי את ההתלבטות, כי הלימוד תורה שלו והקריאה שלו היה כל כך גדולה, ולכן עכשיו אין שאלה, אני הולך לשם. כן. אני חושב שהרב נבנצל הוא מה? יפה. אז יש פעם אחת, אני שאלתי את הרב חיים קניאבסקי, שלחתי לו שאלה, וזה כתוב, אווירה דה ארץ ישראל מחכים. אמרתי, זה נכון בכל מקום בעולם, בארץ ישראל, יש לי בן אחד, אבריך באילת, יש לי בן אחד, שיעור גימו במעלה אליהו, אני פה. זה אותו דבר. הוא אמר, לא, איפה שהכי קרוב למקום המקדש, אווירה דה ארץ ישראל מחכים עוד יותר. אז ניצחתי את הבנים שלי, שאני פה, חבל שהם לא הגיעו לפה גם כן, אבל מה לעשות? ואנחנו צריכים לדעת שהתורה פה בישיבה זה לימוד התורה הכי עילאית בכל העולם. ואנשים שואלים אותי לפעמים שאתה מפרסם את הדברים של רב אבינר, כל דבר אתה מסכים איתו? כל דבר, אז אני אומר, יש דבר קטן שאני לא מסכים איתו. הוא אומר שהישיבה שלנו זה הישיבה הכי גדולה ברחוב הגיא,
ואני אומר שזה השיבה הכי גדולה והכי טובה בכל העולם. אז זה המחלוקת בינינו בעניין הזה. ורב אהרון סולובייצ'יק, זה מובא בספר של הרב למקדש שכתוב, מישהו שאל אותו, אם יש מיליון דולרים, לאן אני צריך לתרום את זה? ורב אהרון סולובייצ'יק אמר, לבנות את התורה בין החומות. בוודאי הישיבה הכי קרובה להר הבית, זה המקום שצריך לתרום את הכסף. ולכן אנחנו היום מתחילים קמפיין של כפרות. ולא לחשוב שזה דבר קטן. בשנים הקודמות אנחנו הרווחנו מלא כסף לישיבה. בעניין הזה אנחנו לא שולחים אותך לעמוד מול איזה סופר ולבקש כסף, כמו שהבן שלי היה שולח אותו כל השנים באילת, ואנחנו לא מבקשים שאתם מביאים את הקופסאות ולשים על הבימה, ואחר כך עם עוד מיליון קופסאות בבימה ביום הכיפורים, ואתה לא מוצא שלך אחר כך, או יש כמה אגורות שם. אנחנו מבקשים משהו פשוט. כל אחד אנחנו שולחים לכם SMS לכל תלמיד בישיבה, וכל אחד יבחור או ב-SMS, או בוואטסאפ, או בטלפון, להתקשר לאנשים הכי קרובים אליכם. וצריך לדעת שבפרסום צריך אומרים שצריך לראות משהו 6 פעמים לפני שאתה חושב לקנות את זה. הנה, חולצה לבנה מזרה. אז רואים את זה? לא על הקו שלי. אחר כך, עוד פעם, אחרי 6 פעמים, אולי אני צריך לקנות את החולצה הזו וזה. אז צריך, לא פעם אחד, צריך לדנד אנשים. זה כמו כשהגעתי לישיבה, הרב לפעמים אומר לי להתקשר לאנשים, אז אני התקשרתי, הרב אמר, דיברתי איתו, אמרתי, הוא לא ענה. הוא אמר, אז השארתי הודעה, לא להשאיר הודעה. הוא אמר, התקשר עוד, ועוד ועוד, עד שהוא יענה לך. אז זה צריך לעבוד. אז אני אומר, יש לנו כמה ימים עד יום הכיפורים, יש לנו היום, יש לנו מחר, ויש לנו יום ראשון. כל אחד לאט לאט הוא שולח דברים, ולא לחשוב שאנחנו שנרגרים. אנחנו אמרנו, אנחנו הישיבה הכי טובה, הכי גדולה, הכי קדושה בכל העולם, ואנחנו יכולים לשמור את כל הזכות לעצמנו. אבל אנחנו מוכנים לחלק עם יהודים אחרים, כי אנחנו אוהבים את כולם. אז תן להם צ'אנס להיות חלק ממה שאנחנו עושים. אבל צריך לעשות זה, אנחנו יכולים. אני חושב שלפני שנה היינו קרובים ל-100,000 שקל. והישיבה שלנו הכל בעלייה עכשיו. בזכות הרב, בזכות ראש הישיבה, בזכות התלמידים, בזכות הרמים והכל. הכל, הבניין עכשיו נבנה, תלמידים, חבל הזמן, יותר תלמידים, הכל בעלייה, אבל אין כמח, אין תורה, וצריך לעשות כזה, ואנחנו צריכים אתכם לעזור לנו, כי מי יודע את הערך של ישיבה יותר מהתלמידים? עכשיו אתם עוזרים לנו, אחרי שאתם עוזבים את הישיבה, הולכים לצבא, מתחילים לקבל משכורת, כל אחד נותן הוראת קבע, אחר כך קצינים, הלאה במשכורת, עוד יותר, אחר כך אתם תהיו עובדים, עוד יותר, וכל החיים. ומשום שכשאתה תלמיד בישיבה, אין דבר כזה בוגר של ישיבה, ויש לי הוכחה מדעית, כי אתה מקבל, כל אחד פה מקבל 30% על ספריית מספרי הרחבה, על הספרים של הרב, וזה גם אחרי שאתה לא לומד פה, אז אתה גם מקבל את זה. כל החיים שלך אתה מקבל את זה. ולכן אנחנו שוכים ואנחנו מחננים ומבקשים שאתם עוזרים לנו, זה באמת, וגם לא לחשוב שמי שתורם כסף קטן זה לא הרבה. כשהייתי רב באמריקה, אנחנו בנינו בניין, וגם הרבה אנשים תורמו שיהיה לי משכורת והכל, ואחר כך היה לנו רק ספר תורה אחת. וזה מאוד קשה, ספר תורה אחת, כל הזמן זה. אז אמרתי, אני ביקשתי כל כך הרבה כסף מהאנשים האלו, מה אני יכול לעשות? פתאום פרשת שקלים, אמרתי, וואי, זה נפלא, רק מחצי שקל, כל הקורבנות מכל הזמן. אז אמרתי לאנשים, בואו לקנות ספר תורה ממטבעות. אז הבאנו פח, וכל אחד מהבית הביא כסף, כל המטבעות, לא יודע, ובסוף קנינו ספר תורה שלם עם מטבעות של אנשים. אז לא לחשוב שכל תרומה, חבר מהסניף, 10 שקל והכל, הכל מצטרף. אז בעזרת השם, אתם יכולים לעזור לנו, ואני אסיים בזה, שלפני כמה ימים קיבלתי טלפון מישיבת עטרת ירושלים. שלום, זה, לא יודע, שם של מישהי,
מאתר ירושלים, אני ראיתי שתרמת בעבר, אז אולי אתה רוצה לתרום גם הפעם. אמרתי, אני רב בישיבה. אבא, והיא אמרה, כן, אבל תרמת? אמרתי, כל פעם אני תורם, וגם יש לי הורת קבע, 250 שקל לחודש. היא אמרה, אתה בטוח? זה לא רשום אצלי. אמרתי, כן, מהקמפיין, זה היה לפני שנתיים, אני עדיין משלם מה שאני רוצה. היא אמרה, אני לא רואה. אמרתי, אני במשרד מחר, וגם קיבלתי קבלה מהישיבה, חודש. היא אמרה, מחר כשאתה מגיע לישיבה, תדבר עם אסף, לוודא שתרמת. והיא צדקה. כל אחד מאיתנו, אמנם אפילו מקבלים משכורת ומלגה וכל הדברים, גם צריך, משום שכל הזמן הרב אומר, כשתלמידים פה צריך להיות לא הנחה לספרים שלו, צריך להיות עוד יותר, כי אתה מעריך. אז כשאתה מעריך, עוד יותר. אז כל אחד יעזור לנו, אז אחרי ארוחת צהריים, ליד חוזר למשרד, הוא שולח SMS לכולם, ואם אתם לא הגיעו, אז תשאלו אותי ואני אסדר את זה. SMS'ים, וואטסאפים והכל, בעזרת השם ביחד, אנחנו נבנה את התורה. רב טאו אמר, מה זה תשפ"ד? תורה שלמה פורצת דרכים. נכון, אז תורה שלמה, איפה תורה שלמה? זה פה, במקום הזה. אז כולם יעזרו בבקשה, ואם יש שאלות, תבואו אליי. גמר חתימה טובה. עכשיו, חיממתי אותם, הם מוכנים למנה עיקרית. הודעה, המחברת הירוקה עם דברי הערכה למוטי שבח, לא יודע איפה היא מסתובבת, ענה לתת לי הלילה שאוכל לתת. מה יהיה הדין אם מישהו רוצה ללמוד בישיבה מסוימת וההורים שלו מתנגדים? מה הדין? שולחן ערוך, יורד דעה, רשמם, תלמוד תורה, גדול מכיבוד אביו. יעקב אבינו לא היה בבית, היה בישיבה. זה תרומת הדשא. הוא רוצה ללמוד בישיבה מסוימת, וההורים מתנגדים כי יש שם אנשים רעים המחפשים עלילות. אבל אין אדם לומד תורה במקום שלי מחפש. כלומר, זה אזור, ההורים בעד שילמד תורה, אבל לא באזור מלא תלאות. בכל זאת, לא צריך, כולם כבר כתבו פה? מה? אז אני אלך טוב. אני שם פה. כיוון, בכל זאת, צריך ללמוד איפה שליבו חפץ. ומכאן תירוץ לסתירה, חידה. הוא טוען שיש מחלוקת בינינו, לא נעים, מכאן תירוץ לסתירה. ספר הישר, לא ברור מי כתב, יש ארבע שיטות, הוא אומר שהעולם הזה הוא גיא תלאות. ורחוב הגיא. זה רחוב הגיא, אמרתי, זה הישיבה הכי גדולה ברחוב הגיא. הכוונה, העולם הזה, שהוא גיא תלאות. אז אין מחלוקת. יש שני פירושים, מה זה רחוב הגיא. כל העולם מלא תלאות, והרחוב הזה עוד יותר. לכן, אין סתירה. לא צריך
לעשות מריבות כל הזמן. טוב. האם הרצל ודרכו הכללית היינו לא רק מדינת ישראל, הוא רשע. ואם כן, האם מותר לקרוא לו יימח שמו? שהרי בתהילים רואים שדוד המלך מכנה את הרשעים וכינויים כאלה. א', אסור לומר על יהודי יימח שמו. הוכחה, ניבום. כדי שלא יימח שמו בישראל, צריך להתרתן. לכן לא אומרים יימח שמו על יהודים. רשעים זה רשעים, אבל אין לנו שום הוכחה שהרצל היה רשע. אומנם יש חרדים שהם בלחץ אטומי מבני הרצל, אבל אין שום הוכחה. צריך להיות אדם ביקורתי, לא לקבל שום דבר בלי הוכחה, קל וחומר, לשון הרע ודברים כאלה. היה אחד הוציא ספר, אחד הוציא ספר שנקרא הרצל. מה זה כל הרעש? קריאה חדשה. הוציא ספר והוא מוכיח שכל זה הבל. הרצל פעם כתב, ריבונו של עולם, אתה לא מציל אותנו, אז בבקשה שנתבולל, שנתנצר. אבל הוא כתב את זה כשהיה נער, בתור מחאה, תציל אותנו. כמו שראינו גם אצל גדולי החסידות לפעמים, ביטויים כאלה. ריבונו שלם, תכתוב אותנו לספר החיים, אילו אני מפרנס, אני מפרסם בעיתונות שאתה כותב בראש השנה. זה ביטוי כזה. הוא היה אדם טוב, הוא לא היה... הוא היה תינוק שנשבע, זה ברור. אבל לא היה תינוק שנשבע. יחיד, היה אדם טוב, היה שליח אלוקי מיוחד לתחיית האומה הישראלית. כי א', בן גוריון, הוא היה באמת כופר. והרצל לא היה כופר. ולא היה תינוק שנשבע, אבל בן גוריון היה כופר. אבל בי שהוא לא היה כזה גרוע, שלחתי לך רשימת דברים. רשימת דברים, הארץ הזאת היא שלנו, מה עוד כתוב שם? מה? אין עם פלסטיני. צריך להתיישב בכל מקום בארץ. חתום למטה. מי שכתב את זה, זה לא ימני קיצוני משיחי הזוי, זה בן גוריון. אבל הוא היה כופר. כל זמן שראש ממשלה, כיבדו אותו. זה א', ב', יש הבדל גדול בין להיות ראש ממשלת ישראל לבין כל החזון של התחייה הלאומית, שעם ישראל צריך לחזור לארץ להקים מדינה, זה דבר אחר לחלוטין. זה מדרגה אחרת לגמרי. בן גוריון לא ראש ממשלה, נמצא בן גוריון אחר. אבל הרצל זה מיוחד.
תוקף של מדרש. האם כל המדרשים הם נכונים? שרי יש כאלה שנראים לא הגיוניים או סותרים. עיין שם, בהקדמת רבי שמואל הנגיד, נתפסת בסוף מסכת ברכות. הקדמה חשובה מאוד. שם הוא אומר, מדרשים, זה לא. הוא אומר, זה יותר ארוך. זה לא. אבל המהר"ל, בספר ברגולה, או ברגולה, ברגולה, מחלוקת, שכל הספר מוקדש לתירוץ הקושיות נגד המדרשים, הוא מביא את דבריו. הוא אומר, הוא לא התכוון לזה. הוא מתכוון לומר שמדרש, זה מדרש, לא צריך לדקדק כל מילה ומילה. התוכן הכללי הוא קדוש, הוא עליון, אבל המשלים של המדרשים, לא צריך להינעל על הביטוי הזה ועל הביטוי הזה. במצור של סנחריב בירושלים כתוב מתו 185,000. ברוך השם. אומרים חז"ל, 185,000 קצינים, פחה. וכל קצינים, כל קצין, כתוב בהתחלה, לא היו לו פחות מ-2,000 חיילים. אמנם לא כתוב בפסוק 185,000 קצינים, 180,000. חז"ל אומרים קצינים, היא כ-185,000 כפול 2,000, 370 מיליון. מתו 370 מיליון, זה לא יכול להיות. אלא הכוונה, צבא חזק, צבא אדיר, צבא עצום. אפילו הפסוקים אומרים חז"ל. דיבר הפסוק לשון גוזמה. ערים בצורות עד לב השמיים, נו באמת. זה ביטוי. כמו שאחד אומר לחברו, הרב אומר לתלמידו, אמרתי לך כבר מיליון פעמים להפסיק להגזים. בסדר. זה לשון. כל הכועס עובד עבודה זרה. באמת הוא עובד עבודה זרה. באמת צריך לתלות אותו, לסקול אותו. כי הוא עובד עבודה זרה, נו. בשולחן ערוך הוא מביא מספר הזוהר שמי שמוציא זרע לבטלה זה עבירה הכי חמורה מכל העבירות שבתורה. הוא אומר רבש, לאו דווקא. ודאי עבירה, אבל לא העבירה הכי חמורה בתורה, אלא הכוונה להדגיש את הדבר. אז לא מדקדקים במדרש כל מילה ומילה. המהר"ל אומר, מביא גמרא, אסור להורות הלכה בפני רבו. והמורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. ומעשה באחד שהורה הלכה בפני רבו ומת. וגם בתוך 3 פרסאות. ורבו קראו לו ככה, והוא קראו לו ככה, והוא היה פה, והוא היה פה, והוא היה פה. שואלת הגמרא, מה נפקא מינה? כל הפרטים האלה. אמרת הגמרא, שלא תגיד שזה משל. אחרת הייתי אומר שזה משל. מה, באמת, בגלל שהוא הורה הלכה לפני רבו, הוא חייב מיתה? ודאי, זה עבירה, אבל לא עד כדי כך. לא, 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 לא. זה לא משל. טק, טק, טק. אומר המהר"ל, מכאן אתה למד, שמדרש, שהוא כזה קשה להבין, מוזר, זה משל. אלא אם כן, אומרים לך בפירוש, שזה לא משל. זה משל. אתם באמת חושבים ש... נחש דיבר אל האדם הראשון. באמת נחש מדבר? וכי נחש ממית ומדבר? זה משל. למשל היצר הרע.
לא, לא כפשוטו, משל, נחש מדבר. אבל פי שברדיו יש הרבה פעמים נחש מדבר. הכוונה שזה משל, שזה לא כפשוטו. אלפיים זה כבר כתוב בתנ״ך, אלפיים. וזה לא דבר בלתי סביר. יכול להיות חטיבה עם אלפיים חיילים. אין מילה של חז"ל שהיא סתם. אבל היא לא חייבת להיות כפשוטו, היא יכולה להיות משל. נכון. למשל, אדם אומר לחברו, בשעה טובה. הוא מתכוון רק בשעה טובה, ולא יותר. מכיר את המשל הזה? לא? תראה מה כתוב לך על החולצה, happy hour, שעה טובה. אז לפני שאתה שואל שאלות על אחרים, שאל שאלות על החולצה שלך. מוסר. מה, רק happy hour? רק שעה טובה? והשאר לא? בוקר טוב וערב רע? די, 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 לא, לא, לא. לא לשגע, כן. הרב, אם היה לחז"ל אפשרות, זה לא בצורה ברורה ומדויקת, ושידעו שנוצאים מזה דברים חטאיים וכל מיני דברים מופרכים, למה לך תחילה לדבר באיך מדוגמה ואיך כזה מיוחד? את השאלה מה חז"ל מדברים בלשון גוזמה. זה לא סיפור ילדים, זה דברים שאמורים ללמוד על זה הרבה דברים, אז למה להתחיל לדבר בלשון שהוא גוזמה? בגלל שיש מושגים מופשטים מאוד. אדם רגיל לא מבין דברים מופשטים. אז כדי לעזור לו להבין דברים מופשטים, כותבים בצורה של משל. שלמה המלך, 3,000 משל. יש אומרים, ואיש שירו, שעל כל פסוק בשיר השירים היו לו 3,000 משל. אז הוא כתב משלים, גם בסוף ספר קהלת, שכתב משלים הרבה, לימד דעת את העם. העם לא מבין דברים מופשטים, אז צריך משל. לכן בזוהר יש משלים, והחסידים משלים, ורבי נחמן משלים, הרבה משלים. כדי שיבינו. מאוחר. המשך השאלות בשבת. שכל אחד שהוא מקבל את ה-SMS יש קישור, ותגיד לאנשים להיכנס לקישור לתרום לכפרות, וגם אפשר להוסיף משהו אישי, אתם רוצים להגיד לאנשים. כל אחד יבחור 10, 20, 30, 2,000 אנשים לשלוח, לא גוזמה, להגיע אליו את ה-SMS. חיבוק ונשיקה ממני. יש תלמידים שמתביישים לבקש כסף. מי למשל? כולם. אז מה עושים? אני אוהב אנשים שמתביישים לבקש כסף. ואנשים גם אוהבים, אוהבים. הם לא אוהבים מי שמציק להם. אנחנו עכשיו עוסקים עד היום, כל יום מתקשרים אליו 20 אנשים. לכן אפשר לדבר בדימות ובענווה. אני מתאבד מהישיבה הזאת. הישיבה הזאת היא לא ישיבה עשירה. אם תוכלו לעזור, נשמח מאוד. אם תרצו לבוא לבקר ולראות במקום, נשמח מאוד. ישיבה ענייה, אנשים לומדים. אם אתם רוצים, תודה רבה. אבל לא להתחיל עטיף, אנחנו עושים מבצע ודאי בישיבה. רחוב הגיא, גיא וגט לאון, אנשים לא מאמינים בסיפורים האלה. אפשר לדבר בעדינות, באהבה, ובצניעות. אם אתם יכולים, אתם אומרים לא,
טוב, תודה רבה, סליחה על ההפרעה. אם הוא עזר לפני שנה, אפשר לומר. לפני שנה עזרת, תודה רבה. אם תוכל לעזור השנה, נודה לך מאוד, אם אתה יכול. צריך לדבר בצורה כזאת, שנוח לא לסרב. הוא לא יסכים בגלל שלא חסים עליו. אם לא, סליחה שהפרענו. טוב. ולהגיד שזה ישיבה של רב אבינר. הוא יכול להיות ענב, אבל אנחנו גאים שאנחנו התלמידים שלו. רחוב הגאה. שנייה אחת. הרבי ביקש שנחדד איזה נועל בישיבה. לא יודע, מי שיודע, אתמול נכנס פה